מה שנקרא בוקר טוב חברים, אנחנו בדרך לנחל זוויתן. ולוג ראשון על הפרק. יש לנו פה את תיאור הנהג הצבאי, ככה ייצוג יפה. חושב הוא מישהו? יש גם משתמטים? יש לנו פה את אדוונצ'ור לב חברים. שימו לב. ואני אתם תכירו איזה דוף שמן כזה מהצד השני. Stains on your photo, little cracks on your rusty frame, stuck in the mud, but it's okay. בינתיים לצלם את התמונה, מאוד מעניין יצא, אחלה טיול שבעולם. בעיניי? בן צור פאקינג לב, האיש והנגדה. מי שמכיר,